אנחנו נמצאים פה. בקבר של השונמית, לא יודע מה קבר, זה מקום של גרה האישה השונמית, שצדיקים שולחים לפה, רב חיים קניאבסקי ועוד צדיקים, לא יודע אם זה הקבר שלה גם, אבל מה שמקובל שפה הייתה גרה, זה מקום קדוש, כמו שבעל שם טוב אמר, ומושב לצים לא ישב, מקום שישבו פעם לצים לא ישב, אסור לשבת שם, מידה טובה מרובה, יהודי המצדיקים, שמקום שהיו צדיקים נשאר קדושה לעולם ועד. המקום הזה, השם ידעו שבזכות השונמית, שהיא הביאה לעולם את חבקוק הנביא, שידוע שאומרים נגד שיגיונות, יש התפילה לחבקוק, אומרים על שיגיונות, זה מסוגל נגד שיגיונות, היום כולנו חולי נפש, ויש לכל אחד שיגיונות, אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנס ברוח שטות, אז פה מסוגל בקש לצאת מהשיגיונות. אני מבקש עליי, כל המשפחה שלי, רבי גיא, על כולנו, על כל המשפחות שלנו, כל עם ישראל, שיהיה לנו שכל ויישוב הדעת, נצא מהשטויות, נחיה את השם באמונה, תמימות ופשיטות. אני מבקש על אף אחד לא יוכל על הילדים שלי, הילדים שלך, עליי ועליך, על כל עם ישראל, על כל ארץ ישראל, על כל עם ישראל. אני מפלל על כל המאפיה, שיהיה להם מפלה, שיעזרו בתשובה, אם זה מאפיה יהודית. מבקש על בחור מסוים, לא רוצה להגיד את השם שלו, שהייתי זה, שלום לו, לא רוצה להגיד את השם שלו, שגם כי יצא מהשטויות. ואנחנו, כשאנחנו אומרים באמת, מפה יצא חבקוק, זה הבן של השונמית. השונמית, כמו שכתוב פה, היא אחות אבישג השונמית, העוזרת של דוד המלך. ואנחנו מדברים על השונמית עצמה עכשיו, האימא של חבקוק, האישה, התמימות, זה דרך הבעל שם טוב, התמימות ופשיטות, זה מה שצריך ללמוד ממנה. לא רק לספר סיפורים, ללמוד ממנה. מה אני תמיד כשאני לומד את ההפטרה, מה אני לומד מזה? הרי האישה הזאת, מה כתוב שם? ותאמר אל אישה, הנה, ותאמר אל אישה, היא אמרה לבעל שלה, הנה ידעתי כי איש אלוקים קדוש הוא, עובר עלינו תמיד, הוא תמיד עובר פה, אלישע הנביא. אז אנחנו צריכים לכבד אותו. נעשה נע, ליד קיר קטנה, נעשה לו איזה חדר, ונשים לו שם מיטה ושולחן, כיסא מנהרה, והיה בבוא אלינו יסור שם, תמיד שיבוא יהיה אצלנו. ואז ידוע הסיפור שאלישע פעם שאלה, שאלישע שאל מה היא רוצה, ואם היא צריכה איזה טובה שאני אדבר עם מישהו בשבילה. היא אמרה, לא, פשוט אין לי ילדים, תדבר כן עם הקדוש ברוך הוא תדבר. באמת שאנחנו מדברים על אלישע, צריך לדבר גם כן על גיחזי, שכנראה היה נשמה גדולה, אבל לא היה לו תיקון הרבה שנים על שטויות של זה, גבאים, זה בעיה כשל עצמה. לפעמים אנשים גדולים יש להם גבלים, ויש להם שם גבאים מסביבם, שנכנסים לקטע של כסף והכל, אבל בטח כבר היה לו תיקון. אנשים יעזור שיהיה לו תיקון, כי הוא היה נשמה גדולה. שזכה להיות הגבאי של אלישע זה לא פשוט. והם רואים כמה זה של לספר מופתים מצדיקים זה גדול, מתי שמתכוונים לשם שמיים. אם רוצים סתם לעשות, להגדיל, אני יש לי רב גדול, בשביל שיהיה פה קופה גדולה, שכולם יבואו, ושיהיה חצר, שיעבוד, כמה השם זה הפוך, השם שונא את זה. כתוב שגיחזי רצה לספר המופת של אלישע, הגיע מרחוק שם לספר, כדי שגיחזי לא יספר את זה. נהיה הנס, הוא הגיע מסוף העולם לספר, כי השם עשה, השם לא רוצה שהגבאי הזה יספר את הסיפור, שהכוונה לא לשם שמיים. רק בשביל אני יש לי רב גדול, וזה חצר, והכל וזה עובד. למה? כי המטרה היא הקדוש ברוך הוא. והאמינו בשם, ואחר כך במשה עבדו. אבל שהנקודה זה הצדיק, זה השם ישמור. איך אומר משה רבנו להם, ואנחנו מה קיטלינו, למה אתם רוצים מאיתנו, מי אתנו? איך אומר אדמור הזקן, מנהג חדש שבאים להתייעץ עם הצדיקים, אתם צריכים לפנות ישירות לקדוש ברוך הוא. כל העניין של הצדיק שיקרב אותך לקדוש ברוך הוא, אבל הנקודה זה לא לעשות מהעיקר תפל, והתפל עיקר, צריך לגשת לקדוש ברוך הוא. אז ממילא, היא הייתה כזאת שהיה למונת צדיקים, אבל היה תמימות תמימות ופשיטות שהנקודה הייתה הקדוש ברוך הוא. והצדיק פשוט מקרב לקדוש ברוך הוא. אז היה הסיפור שהוא הבטיח והיא האמינה באמונת צדיקים, ובאמת נולד חבקוק, שהוא מדבר על אמונה, בא חבקוק במידון על אחת, וצדיק באמונתו יחיה. מאיפה לקחת אמונה? מאימא שלו, תמימות ופשיטות. עכשיו,
עד כדי כך שהבן הזה נפטר, חבקוק הזה נפטר. כי באמת מתי ממשיכים משהו בכוח, זה לא פשוט, זה לא תמיד מחזיק. והוא נפטר. אבל עכשיו היא לא סיפרה לבעלה, והיא נסעה ישר לאלישע וכל התחיית המתים שם. למה לא סיפרה לבעלה? למה לא בתיאום עם הבעל? פשוט מאוד, מה שאני חושב, ובוודאי זה כתוב גם כן, אבל אני חושב את זה לבד תמיד. כי פשוט אם היא תגיד לבעלה, מה בעלה תגיד לה? זהו, נעשה לוויה, וזהו, מה את משגעת את השכל עכשיו? כי, אבל נתן הקדוש ברוך הוא בינה באישה יותר מבאיש, יש לנו את התמימות, עם התמימות, עם האמונה הזאת, אם הייתה מדברת עם בעלה, זה לא היה יוצא לפועל. היה נותן לה בראש, שתראה אתה מדברת פה. כי בדרך כלל, אסור אפילו לעשות חיית המתים. עד כדי כך שהרב בדרך כלל יודעים, עד הרגע האחרון אפילו חרב חדה על ימנה עצמו מן הרחמים. אבל ברגע שזהו, ברור את העין האמת, נגמר הסיפור. בדרך כלל זה ככה. עד כדי כך שמעתי, הייתי בלוויה של, בלוויה של הרב הצדיק רב לייביש טייטלבום, שנהרג שם בהודו, השם ישמור, עם כל הסיפור בהודו. עם ה, אתה יודע, כל הסיפור בהודו, מה שהיה שנהרגו שם, שהרגו אותם, אז הוא גם כן היה מהחבר'ה שנהרגו בהודו, אז השם ישמור, החתן של הטולצור מצחוק. אז בלוויה הטולצור מצחוק רב חמי בכה וסיפר, שהבן של הרב מברדיצ'ב רב מאייר נפטר צעיר. הרב מברדיצ'ב רצה לעשות את התחיית המתים. אבל האישה הרבנית שהיה לה תתמימות ופשיטות, היא אמרה לו, לוי יצחוק, אתה הולך נגד הקדוש ברוך הוא? אז הוא ירד מזה. כי בדרך כלל הפוך, אסור לעשות תחיית המתים. זה רק מתי שיגיע בעת שתעלה רצון מת הבורא. אבל פה, גם אם זה לא היה נכון מה שרצתה לעשות, אבל האמונה שלה, אפילו שזה בדרך כלל אסור לעשות את זה, בכוח האמונה שלה, היא הצליחה לעשות את זה. לכן היא לא דיברה עם בעלה, כי בעלה היה נותן לה בראש, והוא היה צודק גם כן. אבל אין דבר עומד בפני הרצון. בדרך כלל זה לא רצון השם, בדרך כלל אסור לעשות את זה. פה זה היה עניין מן השמיים, התגלגל ככה, כי באמת זה היה צריך לעשות ככה, לעשות קידוש השם, ושיצא חבקוק הזה שהוא מחזק אותנו באמונה. יש הרבה מה לדבר על התמימות ופשיטות של אנשים, דווקא זה מה שצריך, אל תיטוש תורת אימך, התמימות ופשיטות. השם יעזור שאנחנו נמצאים במקום הקדוש הזה, השם יעזור בזכות השונמית הזאת, נזכה לתמימות ופשיטות ואמונה, יתהלך לפניי ויהיה תמים, ועם האמונה, הרי במקרה שלנו תמיד היה אומר, עם אמונה אפשר לראות דברים כמו אצל הבעל שם טוב. השם יעזור שנזכה, אני, בנימין הממנת המסר הפרל, אשתי, און הבת תמר, אינה און הבת תמר, וכל הילדים שלי והילדים שלה, וגיא, רפאל, בן מנשה, בן מנשה ו... פנינה יסמינה. בן מנשה ופנינה סמינה. השם יעזור שרוצה לעבוד, השם יודע שרוצה לעבוד את השם, ואם אין כן אכן תורה שהשם יעזור לו, הוא כבר עבר מספיק צרות, שהשם ייתן לו מעכשיו רק הרחבת הדעת, שפע גדול, בזכות השונמית, שאנחנו שולחים את השונמית, שהיא תלך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, מגיע לו, והשם יעזור באמת שיהיה לנו בזכות הצדיקים, בזכות האמונה, אפילו מתי שלא מגיע, בזכות האמונה שאנחנו מאמינים ורוצים להאמין, שיהיה לנו כל השפע, אף אחד לא יוכל על הילדים שלי, על המשפחה שלי, המשפחה של הרב גיא, שיהיה לנו שנינו הרחבת הדעת, ולכל עם ישראל, ארץ ישראל, וכל עם ישראל, שיהיה הרחבת הדעת, ושנזכה לקדושה וטהרה לאמונה, אבל כמו שאנחנו אומרים, דבר ראשון בימינו בשם, אחרי זה במשה עבדו. לדעת שנקודה זה הקדוש ברוך הוא. גם שבאים לצדיק, לדעת שזה לא הנקודה, הנקודה כצדיק מקרב אותך לשם. אנחנו נגיד רק איזה פרק תהילים ונשיר איזה שיר. אשרי האיש, לחון הרן לבני נריצו שניתן תנוסת נריץ נרלק לבות ולדנו ולדנו ולפלים. אשרי שלו לבצת שלו במדרך דום לימוד ומאו שווי סלוי שפקים בסורר עשר דגנוי חפצי תרח נעים לבסרוס יגי ים בלד ברקה שוס ללפר למוים. אשבירי תלמיד ואיתו לילי בלכויל אשר יעשי יצליח. לא יוכל מה שמקים כמות שתתפי נריח על כאן הקים רשים ומי שתתפים לעשי צדיק וגידת נדח צדיק ודרשום טויבת. ילום רק שיגויים, ילום מילים יגריק שעד מלכת ואיזו נועי סיוחת לסיים ומשירים. נמד כשנו נסיים ומשיר בינו ומסיים ויש אפשר מסחת בני ילכנום, אסתר פלאים בעד וחב, וחיין ולאים, בני סחת מר קלצין הרכות שסף לחק עצמאי, ומר אלה פניית נועי מילי תיחו, שאל מן ואתם כהם נחלזך ונחל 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 נחלזך
נשאיר איזה שיר השם יעזור בזכות השונמית שנזכה לכל הישועות. אמן. בחבקוק במדנה לחס וצדיק באמונתו יחיה. שיעזור בזכות השונמית, שנזכה לאמונה ונזכה לכל הישועות. אמן, וכל מי שצריך להיפגש בזרע של קיימא. וכל מה שצריך זרע של קיימא, אני מתפלל על אח שלי, אפרוי מוישה בן סורפרל, שימצא זיווג הגון בקרוב ויביא דורות ישרים מבורכים. אמן. והשם יעזור, אני מבקש על הרבנית דינה בקווינס, שעשה בזיכוי הרבים, שהיא והבת שלה, שיהיה להם דורות, ויהיה להם ישועות, ובריאות, וכל הישועות. זכות השונמית. איך? זכות השונמית יהיה בזמן. זכות השונמית, בעזרת השם, שכל הישועות לכל עם ישראל. אני מתפלל על אמא שלי, אסור הפרל, בס חי, שיהיה לה ריחות ימים ושנים, כל המשכה שלנו ושלך ושל כל עם ישראל, שיהיה לכולם גפן, גזון, פרנס ונחס. אמן, יישר כוח גדול, בשורות טובות.